היי, שלום לכולם, כאן יעל אשקוביץ מ-Nice to Seek You, ייעוץ לשיווק באינטרנט. והיום אנחנו נדבר קצת על מאמרים. אחרי שדיברנו על בלוג ואיך בונים וכן הלאה, למה לא להרוויח שוב כאשר אנחנו מפרסמים את אותו מאמר גם באתרים שמכוונים למאמרים. איך אנחנו מגיעים לאתר? אני אכנס לבלוג שלי, אתר מאמרים, ובשלב הראשון אנחנו נתחיל מההרשמה. פתיחת חשבון חינם. נמלא כאן שם פרטי. דואר אלקטרוני. סיסמה. אישור סיסמה. אלה הפרטים שאני חייבת. יותר פרטים אני אערוך בהמשך. כאן יש לי אפשרות להוסיף כתובת אתר, טלפון, תמונה שלי. כאן יש לי אפשרות לרשום איזושהי חתימה אישית שבכל פעם היא תופיע. יש אפשרות כמובן לערוך אחר כך את הכל. פה אם אתה מעוניין או לא מעוניין לקבל עיתונים ומאמרים, ופה שקראתי תנאי השימוש, כל הבלבלה למיניהם. ואני לוחצת כאן על הרשמה. כרגע אני אקבל מייל לאישור ההרשמה, אני צריכה להיכנס לתיבת הדואר, לקבל אותו, ואז אנחנו נעבור לשלב הבא, איך מאשרים ואיך מתחילים לעבוד. אוקיי, אז כאן בעצם נכנסתי למייל שלי, כאן אני מאשרת את ההרשמה. כניסה למערכת, בואו ניכנס להנחיות העריכה לפני שאנחנו מתחילים. יש כאן כמה הנחיות מבחינת התוכן, צריך שזה שפה באמת תקינה, מבחינת התוכן, מבחינת הדקדוק וכן הלאה, מקוריות, שזה תוכן שהוא שלך ולא תוכן שהעתקת עם מישהו ועשית קובי פייסט פשוט. איכות, שזה איזשהו קובץ, תוכן שהוא באמת מעניין, שהוא אפקטיבי, שהוא אמין, לא להמציא שטויות. כמה נושאים שאסור להתייחס אליהם, כמובן אלימות, גזענות, ספאם. פרסומות, זה מאוד חשוב, אסור לפרסם פה באופן ישיר, אוקיי? אנחנו בעצם אנשי עסקים, אנחנו כן באים לפרסם מוצר, אבל צריך לעשות את זה בצורה עקיפה, ולא בצורה בוטה. וכן הלאה, יש כאן מבנה המאמר, אז גם כאן יש כמה מגבלות, הכותרת יכולה לעשות, להיות מקסימום 150 תווים, ותקראו את זה כבר, מקסימום, מינימום 200 מילים, מקסימום 15,000 במאמר עצמו. בכותרת יש כמה דברים שאסור לכתוב, סלש, אחוז וכן הלאה. התמונה היא חייבת להיות תמונה שלך ולא תמונה של הלוגו של העסק שלך או משהו בסגנון הזה. בואו נתקדם ונראה איך מגישים מאמר, אגש מאמר כעת. כאן אני ארשום את הדואר האלקטרוני כמו שמילאתי בעת ההרשמה. ואת הסיסמה. בעצם כרגע מתחילים לעבוד. חלק הזה אנחנו נראה בווידאו הבא.